תשימו לו. ביני. שימי לו את זה שם. ביני. כל הכבוד! מעייני זחל. הוא נורא רוצה את המסרק של אריאלי. כן, מה הכי בימש? זהו, הוא כבר ממש זוחל. מעייני! ביי ביי, מעייני! מעייני! כפיים! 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 מעייני! כפיים! זה שוק. ביי ביי לכולם! ביי ביי, תגיד ביי! ביי ביי, תגיד ביי ביי, תמרי. ביי ביי. תגיד ביי ביי לכולם.